שלום לכם מכלכליסט TV. כאן נמצאת איתנו באולפן אפרת ברית, מנכ"ל חברת הסטארט-אפ רינגבו, שהיא חברת הסטארט-אפ הישראלית הראשונה שבעצם מגייסת כסף בקיקסטארטר, פלטפורמת הגיוס למיזמים יצירתיים. ואפרת היא מנכ"לת את חברת רינגבו שמייצרת מין סוג של ג'ויסטיק, אם תרצו, עכבר לטאבלט. אז בוקר טוב, אפרת. בוקר טוב. אז ספרי לנו קצת על הקונספט החדש הזה, ג'ויסטיק, עכבר לטאבלט, מה זה בעצם אומר? אוקיי, אז קודם כל, מסכי מגע הם אומנם הממשק הכי אינטואיטיבי והכי כיפי שצמח בצורה מדהימה בשנים האחרונות, ואנחנו רק רוצים לשפר אותו. אנחנו מביאים מוצר שנלבש על האצבע. בעצם היום האצבע הפכה להיות הכלי העיקרי שאנחנו משתמשים בו במהלך שאנחנו משתמשים במסכי מגע, ובעזרת הטבעת פשוט יש לך עוד יכולות. אתה יכול לעשות דברים בצורה יותר מהירה, יותר פשוטה, ואתה יכול לבצע פעולות שאין לך שום דרך היום מבחינה טכנולוגית לבצע אותן. אוקיי, אז בעצם למה זה יכול לשמש אותנו? לאיזה צרכים? השימוש העיקרי לדגם הזה הוא מיועד בעיקר לעולם המשחקים, עולם המובייל גיימינג, בין אם זה משחקי יריות, משחקי אסטרטגיה, משחקים קזואליים, ממש כל סוג, זה מוסיף דברים מאוד מאוד מגניבים וכיפים. אבל אפשר לעשות עם הטבעת הזו כל מה שאתה רוצה, בין אם זה שימושים יומיומיים לגלול בין האימיילים שלך או לקרוא ספר, לתקן טעויות כתיב, לשלוט מרחוק על סרט שאתה רואה, על הווליום, להחליף את השירים בזמן שאתה רץ ואתה לא רוצה להוציא את הטלפון מהכיס, לענות לטלפון, לשיחת טלפון מרחוק. בעצם, הטבעת היא הדבר הכי פשוט, שפשוט יש לך על האצבע, הידיים שלך חופשיות ואתה יכול לעשות איתו המון. טבעת קסמים ממש. טבעת קסמים. בעצם כל מה שרצינו לעשות עם העכבר ולא יכולנו בטאבלט שלנו. נכון, עכבר, ג'ויסטיק, קיצורי מקשים, קונטרול קופי, פייסט וכולי. אוקיי, עכשיו, אפרת, אתם בחרתם לגייס כסף דרך הקיקסטארטר, שזאת בחירה יוצאת דופן. קודם כל, למה חברת סטארט-אפ היא מוצר, שנראה מוצר לעניין, עם הבטחה כלכלית מרשימה, למה לגייס דווקא בקיקסטארטר ולא מגוף פיננסי או איזשהו משקיע יותר רציני? אז קודם כל, זה לא נוגד אחד את השני. אני אכנס קודם לצד הקריאיטיבי. קיקסטארטר הפך באמת לפלטפורמה שבה פרויקטים של חומרה, דברים יצירתיים שלא נוצרו על ידי חברות מובילות כמו סמסונג, LG ודומיין, יכולים להגיע ככה לקהל לקוחות ראשוני, לאנשים שמחפשים את המוצרים האלה, ל-early adapters מה שנקרא, וזה ממש פותח דלתות וזה מספק גישה מדהימה. אז קודם כל זה דיבר אלינו בגלל שבאמת אפשר לנו משהו מאוד מאוד ייחודי בשוק. בנוסף, אנחנו מנסים לגייס כספים לחברה, והגענו לשלב שאנחנו מוכנים ליצור המוני, המוצר כבר מוכן להתחיל להיות מיוצר בכמויות של מאות אלפים ולצאת לשוק, אבל עדיין אין לנו את הכסף כדי לבצע זאת בפועל. כדי להקים את הפס ייצור, אנחנו צריכים $100,000, וזה בדיוק מה שאנחנו מנסים לגייס בקיקסטארטר. אנחנו לא מממנים דברים מסביב, אך ורק פס ייצור שיאפשר לנו להתקדם הלאה. אתם רוצים לגייס $100,000, שזה סכום מרשים, גם בתוך קיקסטארטר, זה אני חושב סכום יחסית גבוה. איפה אתם היום? אנחנו ב-83,000. $83,000, ונשאר לנו עוד שבועיים לדעתי, נכון? נכון. אז לא הרבה זמן. אז קדימה, אתם מוזמנים לרוץ ולתרום מכספיכם, ומה מקבל מי שמשקיע בעצם תורם, זו תרומה, נכון? מה מקבל מי שתורם בשבילכם? זה תרומה, אבל בפועל אתה קונה מוצר, שאתה גם קונה אותו במחיר זול יותר ממה שהוא יהיה בשוק, אז קודם כל אתה מקבל את הטבעת, אתה מקבל חבילת משחקים שתגיע בחינם, חבילה של אפליקציות תומכות, אתם תהיו בין הראשונים שמקבלים את הטבעות בכל העולם, רק כמה שבועות אחר כך הטבעת תצא לחנויות ברחבי העולם. וכמובן שזה תרומה ועזרה לסטארט-אפ להתקדם, בין אם זה מטעמים ציוניים או מטעמים של הרגשה של רצון לעזור לחברים ומכרים. אוקיי, מה תמליצי לחברות סטארט-אפ ישראליות, כמוכם שרוצים לגייס כסף ואולי לא כל כך מוצאים אותו בשוק הגיוסים הרגיל ורוצים לעשות דווקא בקיקסטארטר? מה צריך החברה הישראלית לעשות במקרה כזה? אז קודם כל, יש כמה אתגרים בהיבט האדמיניסטרטיבי שצריך חברה בארצות הברית וחשבון אמריקאי, אבל זה ככה הדברים שאפשר לפתור. אני מוצאת את האתגרים בעיקר בצד השיווקי. אנחנו ישראלים, הכמות שיתופים והאנשים שאנחנו מגיעים אליהם היא קטנה יותר מאשר אמריקאים בדרך כלל, וגם היכולות שלנו למעשה באנגלית ולהגיע לכתבים, להגיע לרעיונות, צריך להיות זמינים להסתובב ברחבי ארצות הברית כדי באמת לקדם את זה. וצריך בזה עזרה. הרבה מאוד עזרה מחברים, שימוש ברשות חברתיות. שיתופים, חברים, הכל, כמה שיותר, כמה שאפשר, מנסים לרתום את כולם, משפחה, חברים, מכרים. אוקיי, אפרת, אני חושב שאתם $80,000, זה לא נראה לי כל כך רחוק מ-$100,000, אבל עדיין, לא נעשה לך, לא נפתח פה, אבל שיהיה לכם הרבה מאוד בהצלחה.
ותודה רבה שהייתם איתנו בכלכליסט TV, להתראות.